מערכת בינה מלאכותית שמאבחנת מחלות לב עוד לפני שהן מתפרצות. בבית החולים בלינסון משתמשים בטכנולוגיה החדשה הזאת לגילוי מוקדם של מחלות לב כדי להציל מטופלים רבים. הנה הכתבה של נוב ראובני. טרשת עורקים היא מחלה נפוצה במיוחד שמהווה את אחד מגורמי הסיכון העיקריים למחלות לב חמורות. אז הסיבוכים זה התקף לב, זה צנתור, זה ניתוח מקפים, זה מוות פתאומי. הרבה חולים שחווים היום התקף לב, אין להם סימפטומים מקדימים, אין להם יכולת, הם לא מחפשים אותנו כרופאים כי אין להם תלונות. היעדר התסמינים המקדימים מביא לקושי משמעותי באבחון מוקדם שיכול להציל חיים. וכאן נכנית מונה חברת ננוקס AI הישראלית. החזון של ננוקס AI הוא בעצם לפתח מוצרים מבוססי בינה מלאכותית על מנת לזהות מחלות כרוניות של מטופלים שלא ידועים למערכת. המערכת של החברה יודעת לסרוק בדיקות CT חזה שנעשו ממגוון סיבות ולזהות בהן במהירות את סממני המחלה. התוכנה של ננוקס AI יודעת לרוץ לסריקות חזה, לזהות את הלב, לזהות את העורקים, ולמדוד בצורה אוטומטית את כמות ההסתיידות של הלב. אנחנו רואים פה את ההסתיידויות בצהוב, אנחנו מסמנים אותם, אנחנו רואים פה את הקטגוריה, שהקטגוריה היא בעצם זהה למינוח הקליני שקרדיולוגים משתמשים בו, ופה אנחנו רואים את הבר, שאנחנו נותנים את התוצאה, איך היא יוצאת בדווח הקטגוריה. בחודשים האחרונים הותקנה המערכת הזו בבית החולים בלינסון במסגרת מחקר, ופענחה את בדיקות ה-CT של כמה מאות מטופלים. אצל קרוב ל-60% מהם נמצאו הסתיידויות עורקים ברמה בינונית ומעלה, שלא היו ידועות קודם. אצל מחציתם הממצאים היו חמורים. הלכתי למצוא אתונות ומצאתי מלוכה. הלכתי בגלל בעיית ריאות ונמצאו על הדרך בעיות בלב. שיעולים תורדניים שמהם סבלה חנה הובילו אותה לבדיקת CT חזה שגרתית. היא לא ציפתה שלאחר הבדיקה תקבל שיחת טלפון דווקא מהמחלקה הקרדיולוגית. הבהיל אותי שקראו לי בכלל לקרדיולוגית. לא הבנתי מאיפה זה, והתביישתי גם לשאול למה קוראים לי. המערכת זיהתה הסתיידויות מרובות וקשות בעורקים הקורונריים. היא קיבלה את ההנחיות המתאימות, וכאן בהחלט דוגמה מייצגת שבכלל לא באה בגלל בעיה לבבית. הודות לתגלית הזאת, שיניתי הרגלי חיים וקיבלתי אמצעי מניעה, ואיכות החיים שלי השתפרה. לא רוצה להיות דרמטית, אבל יכול להיות שזה יציל חיים. כמו חנה, הובחנו עם ממצאים משמעותיים עוד כ-180 מטופלים שלא היו ידועים קודם, וזה רק בכמה חודשי מחקר. ככל שיותר חולים יובחנו בשלבים מוקדמים, יותר חיים ינצלו כנראה, וגם עלויות רבות שכרוכות בטיפולים ובניתוחים יחסכו. אנחנו לא רוצים לפגוש את החולים מלב חדש צנתורים עם מתקף לב, אנחנו רוצים לפגוש אותם הרבה יותר לפני כן, על מנת למנוע את הסיבוכים, להוריד את התחלואה ואת התמותה, וגם להוריד עלויות למערכת הבריאות בישראל. מהפכת הבינה המלאכותית בעולם הרפואה הולכת ומתעצמת מיום ליום. גם המערכת הזו של ננוקס לא תישאר בתחומי מחלות הלב, ובחברה שוקדים כבר על השלבים הבאים. אנחנו מפתחים פתרונות גם לאינדיקציות קליניות אחרות, כמו כבד שומני, כמו אוסטאופוריוזיס, שמטופלים סובלים מהם, הם לא יודעים. והמטרה היא לזהות את זה מוקדם בצורה מהירה ביותר.